פעם, לפני הרבה שנים, זאת אומרת מזמן, זאת אומרת, פעם, איך שהימים עוברים, פעם זה היה בהחלט אחרת. הנה למשל, אבל זה היה באמת מזמן, בכל זאת עברו איזה תקופות. אז פעם ככה שחיתי לי בנחל, כן אלה היו שנים מאוד יפות. ואני שוחה ופתאום אני רואה איזה בחורצ'יק ככה על ידי, ואני כולי בעירום, ואני חושבת שזהו. זה היה ב-1927, לא, 28, כן, אני ממש זוכרת את היום. טוב, אז הוא שחה אליי ומבלי שאני הרגשתי, ותפס לי ישר ב-1928. זה היה הזמן. וליטף לי שם ככה באמצע אוגוסט. ירד למטה עד לתחילת סיוון. והיו לי שלושה חודשים לפני החורף. עכשיו אני זוכרת, חורף 29, היה חורף קשה במיוחד. וככה הוא מלטף, ואני מלטפת, ואני מרגישה שהנה החלו המאורעות. והוא שאל ללכת עד הסוף, סוף נובמבר, ואני אמרתי כן. זה היה בכל זאת 1930, והוא היה איתי עדין ונזהר בגלל הבריטים. כמו שאמרתי, אלה היו ימים מאוד קשים. אוי, וזה היה טוב, זה היה בכל זאת 1932. הוא הכדיר לי אז המון ידיעות על ההגנה, ואני זוכרת שאני מאוד נהניתי. אבל ממה? אני הרי לא זוכרת את השנה. ואז הוא קם ואני קמתי, ותל יוסף קמה, ואחר כך שוב נשכבנו בחפירות. ואני לא זוכרת אם זה היה ב-30 או ב-38, אבל לילה היו בהחלט שנים מאוד יד.